הראשון, חואן פבלו פעם אחת ומאבד את זה, שוב כהן, בדלת פימה, איזה טי של אצילי, וואו, איזה גול, 1-0 ביתר ירושלים. תסה משחרר עומר אצילי, שים לב לעוצמה, עם השער רחוק בעוד 20 מטר, זה גם נכנס פנימה. שלושה שחקנים מחכים למסירה, אבל אצילי ילך לשער. יש לו את זה, ועוד איך יש לו את זה! קבלו את עומר אצילי! כוכב גדול יש לכדורגל הישראלי! איזה שחקן פשוט יוצא מגדר הרגיל! ביתר 3, סכנין 1, זה שער שאפשר לראות באירופה גם, לא רק בישראל. זה לא ביתר 3, סכנין 1, זה אצילי 3 וסכנין 1. הילד הזה, ודיברנו עליו כל כך הרבה, פשוט הולך ומשתפר, הופך להיות יעיל. הנה הזדמנות, ואצילי כובש! גם להם יש מספר 7, וקוראים לו עומר אצילי! 1-1 סוף סיפור, אצילי עושה את זה, 2-0, ביתר ירושלים מנצחת את מכבי חיפה, כמו שרק היא יודעת. עומר אצילי מול מאדי זועבי ואצילי 2-0 ביתר ירושלים מכפילה. אל אצילי, אצילי מקפיא, רחוביץ' הנוגח, וביתר ירושלים עולה לשתיים. הנה הוא עושה את זה, איצי כהן יכול לגמור את המשחק הזה עם 3-0, זה מה שקורה! ואצילי, פעם הוא מגיע מימין. כדור גדול של אצילי, והנה 1-0 של ביתר ירושלים! המחמאות למבשל לא פחות מאשר למפקיע. איזה בישול ענק של אצילי. עבר למקום הכי טוב במגרש בשבילו. רק הצד הזה זה הצד שלו. הנה הכדור עולה לרחבה, והנה 1-0! מה יעשה אצילי?
אצילי, עובר עדיין אצילי, הנה ההקבעה שלו, הולך ימינה, שם נמצא אצילי, דסה מיד הצטרף אליו מימין, עומר אצילי מרים ראש, כדור עמוק, נדבק לו עם הגוף אצילי עם פעולה טובה. אצילי יכול לעשות כאן צרות להגנה של מכבי תל אביב. הנה המסירה שלו לרוקביצה. האם אנחנו בדרך לשני?